פנסטרהיים יצא לשליחות עם משפחתה בשיקגו. לאחר כשנה הם נאלצו לארוז הכל ולחזור לארץ תוך 20 שעות. המעברים המהירים האלו שטלטלו את עולמה הולידו מופע. לחזור הביתה, בו כל אישה שחווה רעידת אדמה מוצאת את העוגן בתוך עצמה. שלום שירה. שלום יהודית, איזה כיף להיות פה. תודה. אז בואי, תחזירי אותנו קצת לשליחות הזאת שנסעתם לשיקגו. אז בעלי ואני החלטנו לטוס לשליחות משפחתית בשיקגו. הוא היה שם בתפקיד רבני, אני הייתי מורה לעברית, שזה כולל יהדות, הקשר עם ארץ ישראל, כל החבילה. אוקיי. טסנו עם 3 ילדים קטנים, ולפני שטסנו ממש עשינו להם מחנות פסיכולוגיות, ממש אפילו דיברתי עם פסיכולוגית מהסוכנות היהודית, שנתנה לי טיפים איך להכין אותם, כי זה לעזוב את כל, ממש, לעזוב את כל המוכר והידוע ולהגיע למשהו חדש. אוקיי. ושהגענו לשם, היינו ממש באלם עד כמה חדש. בעלי יש לו רקע אמריקאי, אז היה לו את השפה. אני הייתי ככה עם אנגלית מאוד מאוד בסיסית מהתיכון, והיה את המכשול של השפה. המזג אוויר שונה לגמרי, קר שם מאוד מאוד בחורף, זה מגיע... מה זה קר? שלגים מטורפים, זה יכול להגיע למינוס 30 מעלות. וכן, בחורף צריך לקום מוקדם, כן, לפנות את הדלת עם עט כזה, כדי שנוכל לצאת החוצה. מהשלג. כן, מהשלג. אני זוכרת שהילד שלי הלך לגן, והגננת אמרה לי, למה אני לא מביאה לו את המגפיים ששמים מעל המגפיים, שיוצאים איתם לשלג. אמרתי לה, הוא הולך לגן, למה שאני אביא את זה? אז היא אמרה, לא, אצלנו עד מינוס 20 מעלות עוד יוצאים החוצה. הם היו, כן, יוצאים כמו דובונים כאלה, לא יכולים לזוז מרוב שכבות, אבל יוצאים החוצה, כן. אז הכל היה מאוד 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 שונה. והרגשנו שכל העוגנים הרגילים שיש לנו בחיים, המשפחה, החברים, הקריירות, הקורות חיים שלנו, השפה, הרגלים, המנטליות, מזג האוויר, ממש הכל, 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 פשוט נשמט. וואו. ממש. והיינו צריכים לעבור תהליך נפשי בינינו לבין עצמנו של למצוא עוגנים חדשים. לבנות את זה מחדש. לבנות את זה מחדש. ואז פרצה הקורונה. אני זוכרת שהתקשרו אלינו מהארץ, שאלו מה קורה, אמרנו לא, הכל כרגיל, ובאותו יום נסגרו גם אצלנו המוסדות. והתקשרו אלינו ואמרו לנו שזו החלטה שלנו אם להישאר או לא, כרגע המשכורות בסימן שאלה, כי כל המוסדות שם פרטיים. אמרנו, טוב, נחשוב על זה. אז הם אמרו, זהו, אתם לא יכולים לחשוב על זה, כי עוד 20 שעות סוגרים את השמיים. וואו, אז היה עוד פעם מחדש להתארגן, מחדש וטק. כאילו, שוב האדמה ממש. רועדת. שוב האדמה רועדת, ואם דיברתי בהתחלה על ההכנה שעשינו לילדים, ההכנה פסיכולוגית גם להם וגם לנו, אז פה פתאום לא הייתה שום הכנה. זה היה טלפון ב-4 לפנות בוקר, וידענו שאם אנחנו רוצים לחזור, שלא הייתה כל כך ברירה אחרת, כי אפשר להישאר שם משפחה שלמה בלי משכורות, אז אנחנו צריכים לעשות את זה עכשיו. וואו. תוך 20 שעות? תוך 20 שעות. כאילו, התחלנו לארוז, בלי לדעת לאן אנחנו הולכים. לא היה לנו שם בית בארץ, לא היה לנו רהיטים, לא מוצרי חשמל, לא מסגרות לילדים, לא משכורות לשנינו, לא עבודות לשנינו. לא שום דבר. פשוט לחזור לכלום, לדירת בידוד ומה הלאה. ואז איך? איך מצאת בעצמך את הכוח להגיד, רגע, אז מה אם הכל כאילו מסתובב ומסתחרר סביבי? יש בתוכי משהו שמסוגל לעמוד בזה או לעשות את זה. אז אני זוכרת שהכל היה מאוד מאוד במוד של עשייה. מרגע שקיבלנו את הטלפון הזה, ידענו שאנחנו חייבים להזדרז. ממש, הילדים ישנו במיטה, היה בגדי קיץ, בגדי חורף, מפה, פרחים, אוטו, בימבות, חיים שלמים. כן. ואתה יודע שכל זה תוך 20 שעות צריך להיסגר, כך או אחרת צריך להיסגר. הערתי את הבן שלי בבוקר, הוא אומר לי, אמא, אבל התיק שלי והספרים בבית ספר, היה לנו בגדים במכבסה, ואתה פשוט אומר, אין מה לעשות. ומתנהל. ושהגענו לארץ, אני זוכרת את הרגע הזה שהתיישבתי על הספה, בדירה שהיינו שם בבידוד, ופשוט פתאום קלטתי את מה שעשינו, כי כל הזמן זה היה רק בהתנהלות של להספיק להגיע לארץ, ואני מסתכלת על בעלי ואני אומרת לו, מה נעשה? והוא מסתכל עליי ואומר לי, אין לי מושג, מה נעשה? לאן אנחנו הולכים מפה? וואו. ואז התחלתי לבכות נורא, ואמרתי, מה, איך אנחנו מרימים את עצמנו מהמצב הזה? כן. ופתאום דווקא ברגעי שבר האלה, בא לעזרתנו העוגן הנפשי, היציב והחזק שבנינו בשיקגו, שנשמטו לנו כל העוגנים, ומצאנו משהו מאוד מאוד יציב בתוכנו. ועם כל הטלטלה שהחוויה הזאת הביאה, זה נתן לנו גם מתנה מטורפת, כי העוגן הזה הוא משהו שהוא מלווה אותנו, זהו, לכל החיים. מצאנו בתוכנו אוצר כזה, שהוא פשוט מלווה אותנו לכל מקום ובכל סיטואציה. אז באמת, מכל המצב הזה יצרת מופע שבשם לחזור הביתה, שאת מספרת גם את הטלטלות, אבל הרבה נשים מזדהות עם זה בלי קשר לקורונה או לשליחות בחול, אלא איזושהי רעידת אדמה שקורית בחיים שלהם, והיא מלחיצה, היא מפחידה. מה התגובות למופע? אז באמת המופע לחזור הביתה הוא מספר גם על השליחות עצמה, המון חוויות שהיו לנו שם, וגם על הטלטלה הזאת בהלוך ובחזור.
ובדיוק כמו שאמרת, הרבה מאוד נשים מזדהות ואומרות לי, בחיים לא יצאתי מהארץ, שליחות זה לא דבר שמדבר אליי, לא יכלתי להפסיק לבכות, או לא יכלתי להפסיק לצחוק, ואת שואלת אותם למה. בעצם כל אדם, הוא חווה לפעמים רעידת אדמה. כן. אם זה שינוי, שזה יכול להיות גם שינוי טוב, זה יכול להיות חתונה, וזה יכול להיות שמחתנים את הילד, וזה יכול להיות לידה, זה יכול להיות שינוי של מקום עבודה, כל מיני שינויים שאנחנו עוברים בחיים שלנו, שפתאום המוכר והידוע זז. כן. וכשאתה מוצא עוגן פנימי יציב לאחוז בו, אז גם שהאדמה שלך רועדת, אתה לא מושלח, אתה לא מטולטל, יש לך איזשהו בייסיק בדיוק ששומר עליך, יש לך אותך, בדיוק כמו שאמרתי, יש לי אותי. ונשים אמרו לי תגובות פשוט מדהימות, ניגשה אליי מישהי והיא אמרה לי שהיא חולה כרונית כבר 20 שנה, כן. והיא אמרה לי, אני לא יצאת מהבית, אני ממש לא יצאת מהבית, משהו בפלייר של המופע קרה לי ויצאתי. היא אומרת לי, אני ישבתי ולא הפסקתי לבכות ולא הפסקתי לצחוק, וזה ערב ראשון ב-20 שנה האחרונות שהרגשתי בריאה. וואו. אמרתי לה, וואי, איך את מסבירה את זה? אז היא אמרה לי, כי כל הזמן הגדרתי את עצמי כאישה חולה. ופתאום במופע אמרתי לעצמי, שנייה, את לא רק אישה חולה, את גם ורד, את בעצמך. כן. כל מיני דברים, מי שנגשה... יש לנו אחיזות כאלה, שאנחנו נאחזים בהם. אני לא אלך לשם לבד, לא, זה מפחיד אותי, אני לא אעשה את זה, תבואו איתי, או שיהיה לי שם תמיד. אחיזות שמגבילות קצת. שמגבילות, ואנחנו גם מספרים לעצמנו סיפור, או שהאחיזות האלה זה אנחנו, או שבלעדיהם אנחנו נתמוטט. Okay. אם לא יודעת מה, אם אני לא אגור ליד המשפחה שלי, אני לא אוכל לשרוד. אם הבחור הזה שאני נפגשת איתו עכשיו יגיד לי שזה לא מתאים לו, אני אתמוטט. כל מיני אחיזות כאלה, וזה לא נכון. כי את תישארי את עם כל הדברים הטובים שיש בך, ועם כל המתנות שהשם נתן לך, גם אם את לא תגור ליד המשפחה שלך, וגם אם הבחור הזה זה לא יתאים לו. וברגע שאתה מייצב את עצמך מבפנים בלי תלות בשום דבר חיצוני, כל החיים שלך נראים ממש אחרת. אז איך עושים את זה? שאלת מיליון הדולר. אז איך עושים את זה? זה עבודה. נכון, זאת תמיד השאלה הבאה, שאני מקבלת המון, גם וואטסאפים וגם בפייסבוק. נשים שיצפו במופע ואומרות לי, זה מדהים, ונגעת לנו במשהו מאוד מאוד בייסיקי כזה מבפנים. שנוגע בכל תחומי החיים. שנוגע בכל תחומי החיים, אבל איך? ואני אתן לך דוגמה הכי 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 בסיסית. כן, לכל אחת מאיתנו, כן. לכל אחת מאיתנו יש שיח פנימי, שאנחנו לא בהכרח מודעות אליו בכלל. אני יכולה להכין אוכל, ופתאום יפול לי הסלט על הרצפה, והכל יישבר ויתפזר, ואני אגיד את זה, יאללה, איזה תפוקה, אני לא יכלתי לשים לב, מה, למה? שנייה, אם זה היה הילד שלי, החמוד שלי, שהוא היה מנסה לעזור לי והוא היה מפיל את זה, ככה הייתי אומרת לו, איזה, לא, לא הייתי אומרת לו ככה, הייתי אומרת לו, לא נורא, שנייה, בוא ננקה, פעם הבאה תיזהר יותר. אז הבסיס הכי הכי בסיסי זה לשנות שנייה את השיח הפנימי שלנו כלפי עצמנו. Okay. לדבר על עצמנו בכבוד, ברכות, כמו שאנחנו מדברים למישהו שאנחנו אוהבים. לשנות את השפה, לשנות את החשיבה. לשנות את השפה. ולהעצים את האני שלי הפנימי שלא מושפע. חד משמעית, אני מסביב. קוראת לזה האומץ להיות. פשוט האומץ להיות. שזה סוג של תקשורת של אהבה בינינו לבין עצמנו, שהיא כמובן משפיעה על כל תחומי החיים. תודה רבה, שירה, ובאמת הדברים שלך הם מקשרים אותי גם למה שאנחנו נמצאים עכשיו בתחילת השנה החדשה, שזה באמת לשוב הביתה, לשוב אל עצמנו, לשוב אל הכוחות שיש בתוכנו. נכון מאוד, הרב קוק מדבר על תשובה. יש לנו תפיסה כזאת שתשובה זה משהו של איזה רע הייתי ואיך אני חייב לחזור ומלא איסורי מצפון. הוא מדבר על זה ברמה מאוד בסיסית. הוא אומר שישוב האדם אל עצמו. וואו. ברגע שאנחנו חוזרים אל עצמנו ומדויקים עם עצמנו וכנים עם עצמנו, אז אנחנו יכולים לשוב בתשובה, לבוא לעולם הזה כמו דף נקי ולצבור הרבה דברים טובים. וואו. תודה רבה, שירה. שובו אל האוצרות שלכם. תודה.